אנחנו מקליטים. אתה מציע הפעם, שהפעם נקרא את הפסוקים וננסה לקרוא מה יש כאן, מעבר למה שכתוב. אלה תולדות השמיים והארץ בהיבראם, ביום עשות אדוני אלוהים ארץ ושמיים. זה כמובן מתכתב עם בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. כן? זו פתיחה, זו פתיחה שנייה, כאילו פותחים פעם שנייה את התנ"ך. וכל שיח השדה טרם יהיה בארץ, וכל עשב השדה טרם יצמח, כי לא המטיר אדוני אלוהים על הארץ, ואדם אין לעבוד את האדמה. ועד יעלה מן הארץ, וישקע את כל פני האדמה. זאת התיאור, אם התיאור של פרק א' מתחיל, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, התיאור כאן מתחיל בסיפור אחר לגמרי. יש ארץ. יש כבר תשתיות. יש ארץ, יש עשב, אבל העשב הוא לא צומח. כי, שלום אילנה, כי אלוהים לא ממטיר על הארץ, אין גשם על הארץ. אז העצים לא צומחים, הצמחים לא צומחים. ובמקום הגשם, יש משהו במקום משהו שיורד מהשמיים, יש משהו שנובע מהארץ. כן? העד יעלה מן הארץ והשקע את כל פני האדמה. זה משהו שעולה מלמטה. אבל הדבר הכי מעניין בפסוקים שקראתי זה המילים האלה. ואדם אין לעבוד את האדמה. מה זה עושה כאן לדעתכם? כן, בוא נשמע את הבנות. באמת מה זה אומר? זה נראה לי שזה כאילו איזשהו אילנה. התחברה כבר? יוסי? כן, אילנה התחברה. זה נראה לי כאילו זה רומז על, זה מעין פרומו. כן, אבל איך זה קשור לשיחים ולגשם שאיננו, ולעד ולהשקיה באמצעות עד? נו, אני לא יודע. לא מצליח למצוא קשר. בוא נאמר, אני מציע כמובן הצעה שזה הסיבה. הסיבה, הכל מחכה לאדם, מחכה לאדם. בניגוד לפרק הקודם, שהאדם היה חלק מהבריאה, אמנם בכיר בבריאה, אבל הוא חלק מהבריאה. במובן הזה שהוא לא מרכז. כאן כבר בשלב של העשבים, כבר מגיע הרגע שבו שואלים, רגע, אבל בן אדם לא נמצא פה, אין בן אדם לעבוד את האדמה, אז בשביל מה שהצמחים יצמחו? וכאן יש פה אמירה מאוד מפורשת, שהאדם הוא, בשבילו נברא העשב. אנחנו נראה אמירות כאלה לאורך כל הפרק, זה רק אמירה אחת. נראה אמירות לאורך כל הפרק. אבל יכול להיות מתוך הראייה הכוללת שלך, אפשר להגיד משפט כזה, מצד שני, זאת הפעם הראשונה שהשורש עין בית דלת מופיע? לא יודע.
אינני יודע, אני לא זוכר אותו בפרק הקודם. נכון, כי המרכזיות שאתה מדבר עליה, אני יכול להניח, לא יודע, אני לא רואה אותה, עדיין. בסדר. רגע, שנייה, בסדר. רגע, אבל לעומת זאת, אם כבר, אתה יודע מה, נחכה עם הלעומת זאת. בסדר? בואו נמשיך. בוא נגיד, רגע, אני הייתי אומר את זה ככה, האדם נראה לי כמרכיב חיוני למשהו, לאו דווקא הוא המרכזי. אוקיי, בואו נמשיך. לא מתווכח. וייצר אדוני אלוהים את האדם. מה? אני אומרת שכאילו האדם עדיין לא יודע את תפקידו. הוא נברא כחלק מכל מה שאלוהים ברא, ועדיין הוא לא יודע את התפקיד. לא, הוא לא נברא, בפרק הזה הוא עוד לא נברא. חבר'ה, אל תגידו מה שאתם יודעים מהפרק הקודם. בפרק הזה הוא לא נברא עוד. הוא עדיין לא נברא. רק לא עכשיו הבנתי. הוא נברא. בסדר? יש סדר, פה הסדר הוא אחר לגמרי. אין פה בריאה של אור וחושך, אין פה בריאה של הפרדה, ימים, אין פה מאורות גדולים, מאורות קטנים, אין פה, כל זה לא קיים. יש פה רק... מה הכוונה שבפרק הזה עדיין אין אדם? לא אמרתי בפרק, בפסוקים. בפסוקים הראשונים עדיין לא מופיע אדם. אני חוזר. תולדות השמיים והארץ ויהי ברעם, ביום עשות אדוני אלוהים ארץ ושמיים, וכל שיח השדה טרם יהיה בארץ, וכל עשב השדה טרם יצמח, כי לא המטיר אדוני אלוהים על הארץ, והאדם אין לעבוד את האדמה. אין אדם. אדם לא נברא עדיין. ועד יעלה מן הארץ וישקל את כל פני האדמה. ועכשיו מגיע השלב הבא. השלב הבא. שנייה רגע, אני מבולבל במשהו וזה לא רע להיות מבולבל. כן. אני קורא בפרק א', ויברא אלוהים את האדם בצלמו דרללי לללה. כן. זכר ונקבה. כן. מה זה נקרא האדם טרם נברא? הסיפור הזה בהכרח הוא סיפור אחר. אנחנו נדבר על זה בסוף, כן? אוקיי. זה סיפור אחר, זה לא אותו סיפור של פרק א', זה סיפור בריאה חדש, יש פה סיפור חדש. יש פה פתיחה חדשה, יש פה סיפור בריאה אחר. בסדר? זה משהו שונה. אחר כך נשאל מה עושים משני פרקים שכל אחד מספר סיפור אחר. מה עושים? בסדר? אוקיי. עכשיו נברא האדם. וייצר אדוני אלוהים את האדם, עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. איך מתוארת בריאת האדם בפרק א'? ויברא אלוהים את האדם בצלמו, נכון? בדמותו זכר ונקבה. אין שם פרטים. אין שם פרטים ביצועיים. שנייה, נפתח את זה שאנחנו נסתכל ונראה את פרק א'. בפרק א' כתוב, ויברא אלוהים את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. אז קודם כל הוא ברא אותם זכר ונקבה, כן. אבל זה הסוף, הוא ברא אותו בצלם אלוהים. זה לא עפר מן האדמה. הפרק שלנו מדבר על עפר מן האדמה. והוא גם זכר ונקבה. זה אותו בן אדם, זכר ונקבה. לא יודע, כאן כתוב, וייצר השם אלוקים את האדם, אגב, הפשט הוא שזה רק זכר. עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, נו, מה יהיה? ויהיה אדם לנפש חיה. זאת אומרת, האדם מורכב מהארץ, ואיזה משהו נשמה, נשמת חיים, משהו אחר. ויהי אדם לנפש חיה. מה זה אומר נפש חיה? זה לא כתוב כאן. אפשר להסביר כל מיני דברים. מה זה נפש חיה? אבל זה לא, זה לגמרי שונה מהדמות ההירואית של פרק א'. פרק א' מדבר
אלוהים בורא לעצמו משהו בדמותו. וכאן זה משהו אחר. יש פער עצום. וייצר אדוני אלוהים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים. יש פה פער בלתי מושג בין אלוהים לאדם. זה לא אותו דבר. זה לא... אין קרבה כזאת כמו שהייתה לנו בפרק א'. אז איך, האם אפשר כבר לשאול את השאלה, כן. או שזה מוקדם עדיין? לשאול איך אפשר? תמיד אפשר, אין בעיה. לא, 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 לא. האם יש מספיק נתונים, אני מתכוון. לא אם אפשר או אי אפשר. לשאול אפשר תמיד. על הפער. כן, אני מנכיח את הפערים, זה לא פער אחד, יש לנו עוד הרבה פערים. אוקיי. הלאה, בוא נמשיך, בסדר? בסדר גמור. והייתה אדוני אלוהים גן בעדן מקדם. איך נקרא הגן? גן גם מעדן. בעדן. לא, גן. הוא נקרא גן. גן במקום שנקרא עדן. בסדר? זה הפשט. זה לא גן עדן. אחר כך זה נקרא גן עדן בהמשך. אבל פה בשלב הזה זה נקרא גן בתוך מקום שנקרא עדן, מקדם במזרח. כן? קדם זה מזרח בלשון התנ"ך. וישם שם את האדם אשר יצר. וגם זה לא מופיע בכלל בפרק א'. פרק א' לא מזכיר לא גן, לא עדן, לא דברים כאלה. ויצמח אדוני אלוהים מן האדמה, כל עץ נחמד למראה וטוב למאכל. עד כאן היינו יכולים לחיות עם זה סיפור נורמלי, כן? ואז פתאום קפיצה. יש קפיצה ומפסיקים לדבר איך אומרים? בסיפור בדיוני והופכים לסיפור דמיוני והופכים לסיפור פנטזיה. ועץ החיים בתוך הגן, ועץ הדעת טוב ורע. יש שם שני עצים. אחד הוא עץ החיים, ואחד הוא עץ הדעת. שמה בורים את העצים האלה? רגע, שנייה רגע עם עץ הדעת. מה זה עץ החיים? לא יודע. מה זה עץ החיים לדעתך? אין לי מושג. אני לא שמתי לב. כאילו לנסות להתייחס לזה one to one, כאילו אני פוגש אותו כרגע. כן. סמל של החיוניות, של החיים, לא יודע. אוקיי, אנחנו מהסיפור של עץ הדעת, אנחנו יודעים שהעץ הזה, עץ הדעת, הוא משפיע על מי שאוכל אותו. זאת אומרת, מי שאוכל מעץ הדעת, מקבל את הדעת. את הדעת טוב ורע. יהיה מה שיהיה, בסדר? כנראה מי שאוכל מעץ החיים, וזה גם כתוב במפורש, אגב, בהמשך, הוא חי לעולם. זאת אומרת... לכן גם השם בא אליהם בטענה בהמשך, נכון? הוא אומר, ופן שלח ידו ואכל גם מעץ החיים, ואכל וחי לעולם. זאת אומרת, יש פה אופציה שהוא יחיה לעולם. יש אופציה כזאת. זאת אופציה. בסדר? אוקיי. אז... אנחנו לא נדבר כרגע על עץ הדעת, אני מבין. לא, אנחנו לא נדבר על עץ הדעת, אבל תכף, עוד מעט נדבר עליו, בסדר? בפרק הזה עוד נדבר עליו, לפני שנגיע לפרק הבא. ונהר יוצא מעדן להשקות את הגן, אתם רואים שיש הבדל בין עדן לבין הגן, אתם רואים? כן. ונהר יוצא מעדן להשקות את הגן, ומשם ייפרד, משם, מהגן כנראה הוא ייפרד, והיה ל4 ראשים. כן? 4 נהרות גדולים, ענקיים, יוצאים מהגן. שבע אחד פישון, הוא הסובב את כל ארץ החבילה אשר שם הזהב. מה זה חבילה?
שם של ארץ, לא יודע מה להגיד. אין לי מושג במה מדובר. וזהב הארץ היא טוב, שם הבדולח ואבן השוהם. ושם הנהר השני גיחון, הוא הסובב את כל ארץ כוש. רגע. אתה ממשיך לקרוא, שנייה רגע ברשותכם, ברשותך. כן. מה זה שם הבדולח? שוהדה. ושוהם. בדולח זה משהו... אבן יקרה. נכון. איזושהי אבן יקרה, יכול להיות. כן. אני משער, שוב, לא יודע, אני משער. כי בהקשר הזה זה נשמע כמו אבן יקרה. נכון, וגם שוהם. שוהם זה גם... אבני שוהם, שהיה על בגדי הכהן הגדול. זה קשור לכאן. ושם הנהר השני גיחון, הוא הסובב את כל ארץ כוש. ושם הנהר השלישי חידקל, הוא ההולך קדמת אשור. והנהר הרביעי הוא פרת. אז מתוך 4 נהרות, 2 נהרות הם נהרות שיש לנו מסורת עתיקת יומין של אלפי שנים שאנחנו יודעים את השמות שלהם. חידקל ופרת, אנחנו יודעים את השמות שלהם כבר אלפי שנים. כן, זה הנהרות הענקיים של... מי זה אנחנו יודעים? אנחנו זה בני האדם, החוקרים, אוקיי. יודעים. אבל לאו דווקא מבחינת הטקסט. כן, אבל אתה רואה שהנהר הרביעי ופרת לא צריכים להסביר מה זה, נהר פרת, זה נהר גדול, יודעים, כולם יודעים מי זה ואיפה הוא נמצא, ולא צריכים בכלל להסביר, גם לא חידקל. גיחון ופישון הם 2 נחלים, נהרות שאנחנו לא יודעים איפה הם, וכל מיני השערות, איפה זה ואיך זה. היו אומרים שהגיחון זה הנילוס, והפישון זה נחל אחר שם, לא יודע, לא משנה. הגיחון זה לא בירושלים? יש גם מעיין הגיחון. היה מעיין הגיחון בימי דוד המלך. המעיין קיים עד היום אגב. ועל שמו קרויה חברת המים של ירושלים, חברת הגיחון. היא קרויה על שמו של המעיין. יש משהו מבלבל במה שאנחנו קוראים כרגע, אני רוצה לציין אותו ברשותכם. כן. הפרק הראשון הוא היה פרק שמתחיל, לא בדיוק מאפס, אבל הוא מתחיל. כל דבר מופיע פעם ראשונה. ופתאום, בלי שנבראו הנערות האלה, פתאום הם ישנם ופתאום יש להם שמות ופתאום הם נמצאים בכל מיני חלקים בעולם. איך זה מסתדר? המסוימות ביחס אני חושב שהסיפור הוא אחר לגמרי. הסיפור הוא נהר יוצא מעדן להשקות את הגן. ויש 4 נהרות ענקיים, כולם יוצאים מהעדן או מהגן. כולם יוצאים משם. זאת אומרת, העדן או גן העדן הזה הוא המקור הברכה של העולם. הוא מקור המים של העולם. אם קודם דיברנו על מצב כזה שאין מים, נכון? שאין גשם. נכון. כאן המקור המים של העולם זה הגן עדן הזה. גן עדן הוא מקור המים של העולם. מקור המים. עכשיו, מקור המים זה מקור החיים. מקור החיים. אין משמעות אחרת למים בעולם העתיק. היום אנחנו שותים מים מזוקקים, מים שמיובאים מטורקיה, לא משנה מאיפה, אבל פעם אנשים היו תלויים במים, אין מים, אנשים מתים. מתים, לא, זה לא... והנה יש פה 4 נהרות ענקיים שהם סובבים והם גדולים. ואת חידקל בפרת אנחנו יודעים, הם נהרות ענקיים של אלפי קילומטר. הפישון והגיחון אנחנו משערים גם נהרות ענקיים.
שמחיים עולם שלם, ועולם שלם מחכה לחיות כאן בדבר הזה. זה אני חושב שזה הסיפור. הסיפור הוא לא השמות של הנהרות. אנשים חיפשו את הנהרות, מאיפה הם, ומה זה אומר, ואז איפה גן עדן. אני לא חושב שזה הסיפור. אני חושב לא מחפשים פה איפה גן עדן. יכול להיות כן. שעץ החיים והמים שהם מקור החיים, יש קשר ביניהם? כן, אני גם חשבתי על זה. אני מודה שחשבתי על זה. ובהחלט יכול להיות שיש קשר בין שני הדברים. בין עץ החיים לבין מקורות החיים האלה, שהולכים ומשקים את כל העולם. כן, בהחלט יש כוח בגן הזה להחיות. כן? זה בעצם המשמעות של הסיפור. אוקיי, עכשיו מגיע הפועל של לעבוד עוד פעם. ויקח אדוני אלוהים את האדם, ויניחהו בגן עדן לעובדה ולשומרה. האדם נדרש, קודם, כן, בהתחלה בראו את האדם, אחר כך נוטעים גן, ואחר כך מניחים את האדם בתוך הגן. זה שוב ברור שהגן נברא בשביל האדם. כן? אחרת, למה לוקחים את האדם ושמים אותו בגן? האדם נברא בשביל הגן כדי שהוא יעבוד לעובדה ולשומרה. אבל שים לב שאתה הופך את הסדר, יוסי. נכון. אתה הופך את הסדר, בסדר, זה לגיטימי, אבל מה מתוך הקריאה העירומה אנחנו נבין את הפרשנות שאתה נותן? אני אומר, מזה שאתה רואה את סדר הפעולות, אלוהים בורא את האדם, נוטע את הגן, ואחר כך לוקח את האדם ומניח אותו בגן עדן. נו, בסדר. בערך כמו שהוא עשה את יתר היצירות, הוא גם עושה עוד שלב. למה? מאין לנו, חוץ מזה שזה דעה וזה פרשנות וזה לגיטימי, אבל האם יש איזשהו הכרח שנבין שכל זה נברא עבור האדם? אני חושב שברגע תראה, שום דבר הוא לא הכרח. אין הכרח. אני חושב שזה פירוש מסתבר. אוקיי. מה גם שקודם היה לנו ועדיין עין לעבוד את האדמה, והנה כאן יש אדם לעבוד את הגן. לעובדה ולשומרה, לעבוד את האדמה. אז הוא עובד את האדמה, וכאן הוא לעובדה ולשומרה. אז הנה, אלוהים תיקן את מה שהיה חסר. היה חסר אדם לעבוד את האדמה, אז הנה יש אדם לעובדה ולשומרה, לעבוד את האדמה. זה לא לעבוד את הגן, כן, שימו לב. ויניחהו בגן עדן לעובדה ולשומרה. לא לעובדו ולשומרו. גן זה זכר, בעברית. נכון? זה... ההתייחסות היא לאדמה. לאדמה, לעובדה ולשומרה. אז אלוהים ברא את האדם כדי שיהיה מי שיעבוד את האדמה. בסדר? אז זאת אומרת, הוא ברא את הגן כדי שיהיה לאדם מה לעבוד, ושם אותו שם. בסדר? עכשיו, מגיע משהו שיש לו מקבילה בפרק א', אבל הוא שונה לגמרי בהקשר שלו. ויצב אדוני אלוהים על האדם לאמור, מכל עץ הגן אכול תאכל. מה היה בפרק א', אתם זוכרים? בפרק א' היה, ויאמר אלוהים, הנה נתתי לכם את כל עשב זורע זרע אשר על פני כל הארץ, ואת כל העץ אשר בו פרי עץ זורע זרע, לכם יהיה לאוכלה. כאן הוא לא מצווה אותם, הוא מתיר להם.
כאן הוא מצווה את האדם, ויצב אדוני אלוהים על האדם לאמור, מכל עץ הגן אכול תאכל. ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו, כי ביום אכולך ממנו מות תמות. רגע, בואו נעשה סדר, שנייה. מעץ החיים מותר לו לאכול? לא. כן. כן? כן. מעץ החיים מותר לו לאכול, אין לו בעיה. איפה נאמר? מכל עץ הגן אכול תאכל. ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. מעץ החיים מותר לך לאכול. אבל מעץ הדעת לא, אסור לך לאכול. איך נבין את האיסור הזה? זאת שאלת מיליון הדולר. כן, ומה זה בכלל עץ הדעת טוב ורע? אולי אפשר לדחות את זה לפרק ג', אבל כי בפרק ג' אומר הנחש לאישה, כי ביום אכולכם ממנו והייתם כאלוהים יודעי טוב ורע. ביום אכולכם ממנו ונפקחו עיניכם והייתם כאלוהים, והייתם כאלוהים יודעי טוב ורע. כן, זה כמו ילד פעוט שלא יודע להבדיל בין טוב ורע. ילד בין שנה, שנתיים. ופה זה איזושהי התבגרות, איזשהו... הוא לא יודע להבחין בין טוב ורע? אם הוא לא יודע להבחין, איך מצווים אותו? איך מעמידים אותו במבחן? הרי העץ הזה נועד זה לא, אני אומר, אבל זו גם שאלה, האם נראה שעץ הדעת הוא מבחן לאדם, לא תאכל ממנו, זה מבחן. נכון? זה מבחן לאדם. ואם זה מבחן לאדם, אם זה מבחן לאדם, אז איך אתה בוחן בן אדם שלא יודע טוב ורע? איך אתה בוחן מישהו שלא יודע טוב ורע? מה הטעם לבחון מישהו שלא יודע טוב ורע? לא, אתה לא בוחן. אתה בוחן את המשמעת שלו. אני אומר לך, אתה תהיה עם כובע, ואתה מוריד את הכובע. אבל הוא לא יודע מה זה טוב ורע. הוא לא יודע. מתחיל החינוך שלו. אם הוא לא יודע מה זה טוב ורע, אז מה המשמעות של לבחון אותו? איך אתה בוחן? בוחן בן אדם על מה? איזה סוג בחינה אתה עושה לו? אמרתי לך להכין שיעורי בית לקראת המפגש הבא, ולא הכנת. מבחינת המשמעת, זה בחינה. אם אתה מכין או לא מכין. אבל אם אני לא יודע טוב ורע, אז כשאתה אומר לי, תכין שיעורי בית, אני לא יודע שזה טוב להכין שיעורי בית, זה טוב לשמוע בכל אבא להכין שיעורי בית, או סבא. אני לא יודע. ואם אני לא יודע... רגע. זאת אומרת, גם עניין הצייתנות הוא לא רלוונטי עדיין. מה זה טוב ורע? מה זה לדעת טוב ורע? למה אתה מציית? רגע. כי זה טוב. לא יודע. שנייה, איזה מין ישות זה האדם הזה? מה יש בו בינתיים? חוץ מאיברים ונשמה, נשימה, לא יודע מה, נפש חיה. מה הוא? הוא יודע משהו? הוא מבין משהו? מה הוא? ברור שהוא יודע משהו, לא יודע, משהו הוא יודע, העובדה שמטילים עליו משימה. מטילים עליו משימה, זאת אומרת, משהו הוא יודע. זאת אומרת, האמירה שהוא איננו יודע טוב ורע, היא קצת מבלבלת. כי עובדה ששמו אותו שם לעבוד ולשמור. אז הוא יודע מה זה לשמור. אני לא יודע מה הוא יודע בעניין השמירה. אבל הוא איננו איזה יצור שטרם הכניסו לו את האינטליגנציה המלאכותית כדי שיפעל. הוא לא גולם. הוא לא גולם, אבל חסר לו, למשל, הוא לא יודע שהוא ערום. הוא לא יודע שהוא עירום. זאת אומרת, הוא יודע שהוא עירום, אבל הוא לא מבין שיש בזה בעיה. הוא מבין שיש בזה בעיה רק אחרי שהוא אוכל מעץ הדעת. נכון. לפני שהוא אוכל מעץ הדעת, הוא לא מבין שיש בעיה בעירום.
מה הבעיה בעירום? כאילו, אז באיזה מובן? אם יש את האף שלי, כן, אם יש את האף שלי, אתם יכולים לראות, אז מה, תראו גם את אברי המין שלי, כאילו, איפה הבעיה? אולי נתחיל מהדוגמה הזאת. מה? מה הבעיה באמת בעירום? מה הבעיה בעירום? במצב של גן העדן? לא, אין בעיה בעירום. במצב שלנו, כבני אדם, מה הפירוש? זה מבדיל בין אדם לחיה. חיה אין לה בעיה ללכת להיות עירומה, היא לא צריכה לשים בגדים, ואין לה... זאת אומרת, בעצם אנחנו יכולים ללכת בבגד של שני חלקים, של כובע ומשקפיים, נעליים. והכל בסדר, כובע ונעליים, וזה בסדר. כי... אני חושבת שזה אינטליגנציה ומוסכמות חברתיות. כן, אבל פה עוד לא היה חברה שתייצר מוסכמה. הם היו שניים. אבל זה עדיין לא חברה שתייצר מוסכמה, הם פתאום יודעים שהם עירומים. זה לא איזשהו מוסכמה, זה לא, הם הנחילו מוסכמה. ככה אנחנו היינו, אנחנו לבושים, ככה זה בני אדם, ככה צריך. זה לא מדובר על קין, מדובר עליהם עצמם, הם עצמם פתאום מגלים שהם עירומים. הם מגלים את זה, זאת אומרת, זה משהו פנימי. שאלת שאלה, מה הבעיה בלהיות עירום, בסדר? היום. כן. אז יש לנו את כל המוסרים שרומזים לנו שהאיברי המין וכמה שהם מרכזיים ביצירת חיים, יש בהם בושה. יש בהם צורך לשמור עליהם באינטימיות, בפרטיות. לך, לעצמך, לרעייתך וכן הלאה. ויש את כל המוסר שמסביב, שרוצה להגביל, לייעד את השימוש הזה למטרות מסוימות. אז אני הייתי אומר את אותו משפט שלך, רק בלי המילה בושה. במקום המילה בושה הייתי אומר מילה צניעות. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים אני אתחיל משאלה קודמת, קודם. מה זה מיניות בכלל? היום מיניות מתקשרת לנו עם המושג הנאה, אבל מיניות בתנ"ך היא מתקשרת קודם כל עם המושג הולדה. קודם כל. בעקבות הגלולות וכל אמצעי המניעה למיניהם, אז נהייתה הפרדה בין המיניות לבין ההולדה. זה שני דברים שונים. אז המיניות קיבלה תפקיד של הנאה, וההולדה זה משהו אחר, זה סיפור אחר. זה לא קשור, כן? אבל בתנ"ך בוודאי שאין את ההבחנה הזאת. בתנ"ך אין את ההבחנה הזאת. בתנ"ך מיניות היא הולדה. אז אם כן, מה רע בתנ"ך להיות עירום? שנייה. זה לא רע, אף אחד לא אמר שזה רע. מיניות זה הולדה. מיניות זה הולדה, ואם אני הייתי אומר, הדבר הכי גדול, הכי קרוב ל"והייתם כאלוהים", הכי קרוב ל"והייתם כאלוהים", זה ההולדה. נכון. אם יש משהו שאנחנו יוצרים, שאנחנו עושים, שהוא משהו כמו שאלוהים עשה, זה בהולדת הילדים שלנו. זה הכי "והייתם כאלוהים". אין יותר "והייתם כאלוהים" מאשר המצב הזה. זאת אומרת, בעצם האדם שמים אותו בגן שיש בו את עץ החיים, אבל בתוכו גם יש עץ חיים. בתוך האדם יש עץ חיים כזה. נכון? יש עץ חיים מפעם בתוכו. וכאשר הוא במצב בגן עדן,
אז באמת אין הבדל בינו לבין בעלי החיים, אנחנו נראה שאין באמת הבדל. ואם אין הבדל בינו לבין בעלי החיים, גם אין הבדל במיניות שלו לבין המיניות של בעלי החיים. אין שום הבדל. ואחר כך נראה שגם האדם יכול להזדווג גם עם בעלי חיים. זה בסדר גמור, באופציה הראשונה שהייתה כאן. זה השלב הזה. אבל הכיסוי של אברי המין הוא בדיוק מה שאתה אמרת, להפוך את זה ממשהו טכני למעשה של אהבה, למעשה של קשר, למעשה של חיבור של נשמה, של יצירת אדם, שזה כאילו, וכאן מגיע הערך של הצניעות, לא הערך של הבושה, אתה לא מתבייש, לא צריך להתבייש בזה בכלל. אבל יש פה ערך של צניעות, כי כל דבר גדול, כל אינטימיות צריכה צניעות. זאת אומרת, אם כל מה שאני אומר לאשתי יתפרסם מחר בפייסבוק, אז יהיה לי בעיות קשות בזוגיות, בעיות מאוד קשות בחיים המשפחתיים. אי אפשר לנהל חיים שהם כל הזמן ברשות הרבים. אגב, זאת הבעיה של הסלבס, והסיבה שהם מתגרשים כל כך מהר. זה לא שהם אנשים פחות טובים, פשוט החיים שלהם הם חיים שקופים. ואם החיים שלך הם חיים שקופים, וכל רגע מה שאתה עושה, חיים שקופים, אז אין אינטימיות. ואם אין אינטימיות, אז אין אפשרות לבנות משהו פנימי, אמיתי, משמעותי. קשה מאוד לשמור על האינטימיות במצב שאתה, כן, איך שאתה יוצא לרחוב ורודפים אחריך כמה צלמים. האינטימיות היא הכרחית, אבל היא הכרחית רק כשאתה צריך להבחין בינך לבין בעלי החיים. כשאתה חי בעולם הרמוני יחד עם בעלי החיים, אז לא צריכה להיות הבחנה כזאת בכלל. לא, בכלל, שום הבחנה לא צריכה להיות. אין הבחנה. אתה יודע טוב ורע במובן הזה, זה מבין את המשמעויות שיש הייתי אומר, לגילוי, לחשיפה. זה לא טוב ורע במובן הזה של מה טוב ומה רע, אלא שבמצב שנוצר אחרי החטא שאנחנו נדבר עליו, אז זה רע ללכת ערום. אבל זה לא בגלל שבאופן מהותי זה נכון ככה. בשלב הראשון לא היה שום בעיה. לפני שהוא אכל, אז אין הבדל בינו לבין בעלי החיים. שתכף ייבראו, הם עוד לא נבראו אגב. בשלב הזה הם לא נבראו בכלל. טוב, עכשיו אלוהים מתחיל לשדך, האדם רוצה לשדך לו משהו. ויאמר אדוני אלוהים, לא טוב היות האדם לבדו. נו, מה יהיה? לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. הוא מתחיל לשדך לאדם. אז הוא מתחיל בשלב הראשון, ניסיון ראשון. וייצר אדוני אלוהים מן האדמה, כל חיית השדה ואת כל עוף השמיים, ויהווה את האדם, אל האדם, לראות מה יקרא לו, וכל אשר יקרא לו האדם נפש חיה הוא שמו. קודם כל זה בניגוד לפרק א'. פרק א', עוף השמיים נברא ביום החמישי, והחיות נבראו לפני האדם ביום השישי. כאן גם החיות וגם עוף השמיים נבראים אחרי האדם. בסדר? זה נקודה מאוד חשובה. ויקרא האדם שמות לכל הבהמה ולעוף השמיים ולכל חיית השדה, ולאדם לא מצא עזר כנגדו. רגע, שאלה. למה מתוך הטקסט צריך להבין שטרם נבראו העוף והבהמה?
רגע, שנייה, יכול להיות שאני לא קלטתי את מה שכתוב. טרם ניתן להם שם. לא, כאן כתוב וייצר. אלוהים יוצר את מין האדמה, את חיית השדה ואת עוף השמיים. אם הולכים לפי הסדר, כן? אז דבר ראשון שנברא, זה נבראו הצמחים, שהם לא צמחו. אחר כך נברא האדם, אחר כך נברא גן עדן, הגן שבעדן, אחר כך נבראו 4 נהרות, ואחר כך נבראו חיית השדה, עוף השמיים. זה הסדר של הבריאה, זה סדר אחר לגמרי, כן? זה לגמרי סדר אחר, זה סדר פונקציונלי בכלל, זה בכלל לא סדר לפי חשיבות, לפי סוגים, זה לא מתחלק ככה. ולאדם לא מצא עזר כנגדו, זאת אומרת, כאן אלוהים רוצה לעשות לאדם עזר כנגדו, והוא בורא את החיות השדה ואת עוף השמיים, ואז מתברר שלאדם לא מצא עזר כנגדו. זאת אומרת, הייתה אופציה שהאדם יחיה יחד עם כל החיות, באופן יתמזג לגמרי עם כל החיות. אין הבדל בין האדם לבין החיה. הוא חיה, עכשיו הוא חי עם הסוס שלו, ואחר כך הוא חי עם הפר שלו, ועם הכבשה שלו, ועם האורנגוטנג, ועם לא משנה, עם כל מיני בעלי חיים, כאילו, אין הבחנה מוחלטת, זה לא משהו אחר לגמרי. מבינים? זה לא משהו אחר, זה לא, פרק א' הוא היררכי, יש היררכיה ברורה. פרק ב' הוא לא היררכי בכלל, אין היררכיה. ולכן שוב אני אומר, אבי, שוב אני אומר, הפרק הזה, כל מה שאלוהים בורא, הוא בורא בשביל האדם. כל מה שהוא יוצר, הוא יוצר, הוא לא בורא. הוא יוצר, כל מה שהוא יוצר, גם הוא יצר את האדם, וייצר את האדם, ויצמח, אין פה בריאה, המילה בריאה לא נמצאת כאן בפרק ב'. אז ניסינו למצוא לאדם איזשהו עזר כנגדו, ולא מצאנו, אז החלטנו לעשות משהו אחר. ויפל אדוני אלוהים תרדמה על האדם, וישן, ויקח אחת מצלעותיו, ויסגור בשר תחתנה. ויבן אדוני אלוהים את הצלע אשר לקח מן האדם לאישה, ויביאיה אל האדם. כן, אדם, הנה מצאנו עזר כנגדו. ויאמר האדם, זאת הפעם עצם מעצמי ובשר מבשרי, לזאת תיקרא אישה, כי מאיש לא ככה זאת. והפרק מסתיים, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו. מה זה על כן? מכיוון מילה במקום על כן. מה לדעתכם אפשר לשים כאן במקום מילה על כן, המילים על כן? יוצא מכל הנ"ל. נובע מכך. נובע, כן. איך זה נובע? על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו. לכן, כן, זה מתאים, תסבירו לי את המשפט. לכן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו. כי זה בשר מבשרו. נו, אז מה? יש פה הבלטה. אז למה הוא צריך לעזוב את אביו ואת אמו? רגע, יש פה הבלטה. להקים משפחה חדשה. למה? איך זה קשור לפסוק הקודם? איך זה קשור לפסוק הקודם? כי כל חיה יש בה את הנקביות, ויש בה את הפרייה והפריון. ולמה אדם לא ישכב עם אמו? למה לא ידבוק באמו? למה לא? עדיין כאן השאלה הזאת לא עולה. היא כן עולה. יעזוב איש את אביו ואת אמו. יעזוב אותה. אבל יש לפני זה, יוסי, אתה בוודאי מקשה עלינו על מנת שנגלה איזושהי מהות. מקשה במובן
אוחז במשהו. אבל יש פה את הדבר המאוד מאוד מרכזי, עצם מעצמי ובשר מבשרי. יש פה איזושהי ישות שהיא מאוד עצמית, עצמאית, עומדת בפני עצמה. יש פה, אני לא רוצה להפריז, אבל יש פה איזשהו גילוי. יש פה איזושהי, האדם עד עכשיו, לאו דווקא אדם וחווה, אבל אנחנו מדברים עכשיו על נישואים. בהנחה לא מודרנית, שכל הסיפורים עם הגירושים ועם ההתאהבויות וכל הדברים. יש פה איזה משהו נשגב, אלוהי. והדבר הזה, על מנת ליצור, הוא חייב להיות בפני עצמו. ולכן יעזוב איש את אביו ואת אמו. יש לו התחייבויות כלפי האמא, כלפי האבא, שהן לא מותרות, הן לא קטנות. הולך לחפש לו את העצם שלו. למה עצם? עצם מעצמה. עצמיות. עצם מבחינת מעצמה. העצמיות. כן, אבל כאן זה עצם במובן של בון, כן? לא של עצמיות. מה, מי העצם? האישה? עצם, כן, עצם, ויקח אחת מצלעותיו, אלוהים לוקח צלע, והצלע היא עצם. אז זאת הפעם עצם מעצמי ובשר מבשרי, לזאת יקרא אישה, כי מי ישנו ככזאת. אני מבקש רגע עכשיו שתתיר את ההקשחה, את ההתעקשות. למה זה נראה, יש שלב, לא בגן עדן. ברגע שהאיש הצעיר והאישה הצעירה מוצאים אחד את השני, לא במובן עצם, אלא במובן של הליכה לקראת נישואין, לפחות בצורה האידאית, יש פה משהו, יצירה חדשה, שהיא חייבת עצמיות. כן, אבל המילה עצמיות היא מילה מודרנית, היא לא מילה תנכית, אין מילה תנכית עצמיות. אני לא מדבר, חכה רגע, אל תתפוס אותי במילה. אני מנסה, תראה, הבן היקר שלך וקלתו, אוקיי? הם צריכים ללכת הצידה, על מנת להקים לעצמם את הבית, בית במלוא מובן המילה. על מה אתה מתעקש? כדי שאנחנו לא מבינים כנראה, או לא הגענו לבטא משהו. אני לא מבין את היחס בין פסוק כ"ג לפסוק כ"ד. איך פסוק כ"ד הוא תוצאה של פסוק כ"ג? אני לא מבין את זה. אני לא מבין את זה. השאלה, זה בדיוק מה שאמרתי קודם. האם אנחנו מדברים על דברים שקשורים לחיים הרגילים, ויש פה המשגה, או שיש פה דברים בסדר בריאתי לגמרי? אם זה סדר בריאתי, מי זה בכלל האב ואמו? אין אב ואם. מה פתאום השורה הזאת, כ"ד, נכנסת? כן, השורה הזאת היא שורה, הייתי אומר, היא כאילו מחוץ לטקסט. כי הטקסט מספר על סיפור שהיה באיזה מקום, ופתאום הפסוק הזה אומר, חבר'ה, בגלל הסיפור הזה קורה משהו היום. רגע, אם ככה... זה בכלל הורים. מה? כי הרי אין לו בעצם בכלל הורים, זה באמת לא שייך לפה. נכון. לא, אבל תקשיבי רגע למה שיוסי אמר כרגע, אילנה. יוסי אומר שכאילו ההכנסה, לא כאילו, ההכנסה של פסוק כ"ד היא על מנת להשליך מכף ג' למה שקורה היום, לאו דווקא במסגרת המקראית, אלא בהקשר החברתי הכולל, האמיתי, החיצוני. היא בעצם מגדירה, בפרק א', האדם ואשתו, אדם, כן, שלא כתוב שם אשתו, מין האדם מתחלק לזכר ונקבה.
זכר האדם ונקבת האדם חיים באופן הרמוני לגמרי, הם חלק אחד ואין פה שום עניין. פה יש שלב של הפרדה, שימו לב, שלב של הפרדה, מפרידים משהו מהאדם, ואז מגיע השלב של חיבור אל האישה. זאת אומרת, האישה יש שם כוח משיכה, אתם מבינים את כוח המשיכה הזה? כוח המשיכה הזה הוא נובע מההפרדה. האדם אומר את זה, זאת הפעם עצם מעצמיי ובשר מבשרי. וזה מה שגורם לי לרצות אותה. זה מה שגורם לי לרצות אותה. וזה מה שמחבר בין האיש לאישה. מה שמחבר בין האיש לאישה זה שהיא חלק ממנו. זה לא שהם שני גופים נפרדים, זכר ונקבה, שנבראו ביחד באופן שווה, אלא יש פה, מה שמייצר זה שנלקח משהו מהאדם ונבנית אישה. וזה מה שזורק אותנו להווה. בעצם הפרק הזה מדבר איתנו בסיפור, כאילו בסיפור היסטורי, כן? נדבר על זה אם זה היסטורי או לא, אבל מדבר איתנו בסיפור היסטורי, אבל שולח אותנו להווה שלנו. על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו. את זה אתם מכירים, נכון? אתם מכירים, כל אחד מכיר את זה מהבית שלו. כל אחד מכיר את זה, מהחיים, מהניסיון הפרטי שלו. אז זה בגלל זה. כאילו בעצם הפרק הזה רוצה לזרוק לנו איזשהו רמז מטרים, למה הוא בעצם אומר, מה המשמעות פה של כל הסיפור הזה של גן עדן. שהסיפור של גן עדן בא, הסיפור של פרק ב' בא לספר לנו למה העולם בנוי כך. למה היחסים בין האיש לאישה בנויים כך? למה במשך כל ההיסטוריה, עד העת החדשה, ממש עד המאה ה-20, האיש שלט באישה? למה? למה זה קרה? הסוד נמצא כאן. למה האיש משתוקק אל האישה? זה סיפור, זה נמצא כאן. על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו. למה יש לנו בושה מפני עירום? זה מופיע כאן, בסיפור כאן. זאת אומרת, יש פה איזשהו סיפור שהוא מספר עלינו. הוא רוצה להגיד, חבר'ה, אני לא מספר לכם מה שהיה, אני מספר לכם מה שהווה. אני מספר לכם מה שהווה. זה הפסוק כ"ד הזה, שהוא זורק אותנו להסתכל על ההווה. להגיד לנו, חבר'ה, זה לא מדובר על מעשה שהיה, מעשה שהיה. זה לא מעשה שהיה, זה מעשה שהווה. זה בא להסביר את המציאות שבה אנחנו חיים. אפשר רגע, שנייה? כן. אנחנו מתקרבים לגבול הזמן, אבל יש פה, לא אגיד את זה בלבול, אבל יש פה איזושהי קפיצה. בתהליך היצירה הזה, מה שתיארת עם העצם ועם המשיכה ועם החיפוש וההפרדה, אני לא מדייק, אני ממש מביא את הדברים כי הם די טריים, אני מניח לארבעתנו. אבל במציאות זה לא ככה. במציאות, גם במציאות המאוד מאוד מוקפדת בטרם הנישואים, זה לא עצם מעצמך, אתה חושב, אתה משער, אתה מקווה. זה אחרת, לא שזה מורכב יותר. אני רוצה לומר, אנחנו משאילים מושגים שאינם ברי השאלה. כאן זה לגמרי נגזר, אחד מהשני. במציאות עצמה זה קורה אחרת. כן, אבל המציאות שלנו, אני אמרתי לך, המציאות שלנו היום הפרידה בין... עזוב, אני לא רוצה את המציאות שלנו היום. בין מין לבין הולדה.
רגע, אבל- בוא נחזור למאה ה-16, בסדר? במאה ה-16, כאשר אדם נושא את אשתו, אז הוא נושא אותה על מנת להיות איתה לעולם. לא לגבי ההחלטה החברתית והמקובל, ושאין גירושים, ושאין טוב לי, לא טוב לי וכולי. אני מדבר על עצם העובדה, גם במאה ה-16, אנחנו לפחות חלק מהספרות וחלק מהסרטים הדי אמינים, חלק מהסרטים, יש תהליך של בחירה של שני ישויות זרות. יש תהליך של התאהבות, יש תהליך של הסכמה, יש תהליך, כל מיני תהליכים. אנחנו עושים איזשהו עוול מושגי ומוסרי. אנחנו מטילים את הבלעדיות של החווה אליי על מציאות שהיא אחרת לגמרי. הלא כן? איפה מחיאות הכפיים? איזה לא הלם. הבנתי לא. מה אמרת. אילניקה, את לא עצם מגופי. האם החברה היא כזאת שאם התחתנו זה לעולם בעד, או שכבר מותר לחשוב על האפשרות של התאמה והיפרדות וכולי, זה סיפור אחר. אבל בכל מקרה אנחנו שתי ישויות נפרדות. אני אגיד את זה במילים לא גסות, אבל בוטות לרגע. אנחנו מבלבלים את המוח של המאמין, שאנחנו אומרים לו שאתה כמו אדם וחווה. לא, אני לא כמו אדם וחווה. יש כהנה וכהנה אדמים כשחווה צריכה לבחור, וכהנה וכהנה חוות כשאני צריך לבחור. אבל אתה מי מייצג שחי... מצוין את פרק א' בספר בראשית. אדם וחווה. לא הבנתי, אילנה, מה רצית? אני אומרת שמי שחי לפי התורה, אז התפיסה של אדם וחווה נשארה. לא, אני לא חושב שזה הנקודה. אני חושב שיש פה שני צדדים. אני פשוט מציג צד אחד, ואבי מציג צד אחר. למה זה שני צדדים? כי פרק א' באמת מציג, כמו שאתה אומר, יש שוויון מוחלט בין האדם, בין הזכר לנקבה. יש שוויון מוחלט. שניהם ביחד נקראים אדם. אני לא מדבר על שום שוויון. גם האשת, בת לא, העיקר. במובן הזה, אין פה האדם שממנו נוצרה האישה. אין את הדבר הזה. זה לא, בפרק א' זה באמת לא קיים. בפרק ב' יש פה מציאות אחרת. מציאות שיש אדם שממנו נבראת האישה. בסדר? יש לי שאלה האם זה אומר שזה מה שקורה בכל אחד מהמציאויות, בכל אחד מן הזוגות בעולם? בוודאי שלא. העולם מורכב משני הדברים האלה. מורכב מצד אחד מאנשים נפרדים שנפגשים ומחליטים באופן רצוני, כמו שתיארת את זה, וממצב כזה של עצם מעצמה היא ובשר מבשרי. אילנה רצתה להגיד משהו, ואנחנו מתקרבים לגבול הזמן, אבל בוא ניתן לאילנה רגע להגיד. אני רציתי לבקש שבשיעור הבא תסביר לי בבקשה את העניין, למה יש שני סיפורי בריאה שהם שונים אחד מהשני ברמת הסדר והיצירה עצמה. למה צריך שניים? למה צריך או למה יש שניים? או למה יש, לא משנה. לא, זה לא אותו דבר. זה פעם ראשונה שאני בכלל מתוודה לאפשרות הזאת שהם שניהם לא דומים. גם אני. גם אני. האם יורשה לי לשאול, יוסי, הראייה הזאת היא רווחת? הראייה של מה? של שני סיפורי בריאה?
אנחנו נדבר על זה לא בפעם שאם היא הבאה. לא שובחת, לא שאם היא לא רווחת אין בה ערך, חס וחלילה. אני פשוט שואל. אנחנו נדבר על זה בפעם הבאה, אני חושב שזה יהיה הנושא, נתחיל עם זה בפעם הבאה, וננסה לשאול את השאלה, את שאלת $1,000,000, כן? האם זה שני סיפורים, ואם זה שני סיפורים, למה צריך שני סיפורים, ומה המשמעות של זה. בסדר. אני חושב שזה היופי של התנ"ך. שהוא לא, אבל אני הלילה לא יכול להיכנס לישון. שני כדורי כי חסרה לך שינה, צלע? אבי, שני מה? כדורי שינה יעשו את העבודה. חסרה לך צלע? לא חסר לי צלע, ותודה לאל, גם הצלעות שהיו לי, הן היו דוקרות. לא בזה אני מדבר. יוסי, מה אתה משאיר אותי שבוע שלם עם השאלה הזאת? הלו? הכל יהיה בסדר, אני חושב שאתה תחזיק מעמד. אני מעריך, זאת אומרת, 70%. הבת האמצעית שלי, היא לא נותנת את ה-70%. תהיו בריאים בנות וחזקים. יקרות, יוסי יקר, תודה רבה. תודה רבה. אין אפס, ערב, וואי. לילה צ'או. טוב. ביי. חזקו ואמצו. להתראות, ביי.